אז למה זה חשוב לדעת היסטוריה? אנחנו שומעים את המילה הזאת כל כך הרבה פעמים. אנחנו יכולים לשמוע אותה על סרטים היסטוריים, סרטים אפיים על דברים שקרו פעם, או לראות אותה בערוץ ההיסטוריה. כשאני אומר לראות את המילה, אני כאן את האירועים ההיסטוריים, את מה שקרה, את המלחמות הגדולות, את האנשים הגדולים, את המערכות, או את ההתפתחות של האנושות. איך הכל התקדם, איך הכל קרה. המילה הזאת טומנת בתוכה המון מסתורין, סוג של סודיות אפילו, עם איזו תבונה עליונה. כלומר, כשאנחנו לומדים אותה, את מה שקרה, אנחנו לומדים בעיקר את הדברים הגדולים. מה למעשה אנחנו לומדים כשאנחנו לומדים היסטוריה? אנחנו לומדים, אפשר לומר, 3 דברים. את האישים הגדולים, את הביוגרפיות, כלומר אנשים כמו יוליוס קיסר, אלכסנדר מוקדון. אנחנו לומדים על הקיסרים של רומא, או על המלכים של אירופה, מלכי עם ישראל, על חזקיהו, יאשיהו, צדקיהו, דוד המלך, שלמה המלך. אנחנו לומדים על לוחמים גדולים כמו נפוליאון, חניבל ברקה. אלו אנשים שהפעולות שלהם עיצבו את העולם. אלה אנשים בודדים שאם לא הם, העולם היה נראה שונה לגמרי היום מאשר הוא היה אם לא היו נולדים. דבר שני שאנחנו לומדים תהליכים היסטוריים. כלומר, אירועים רבי משמעות, כמו מלחמת העולם השנייה, מלחמת העולם הראשונה, או שאנחנו לומדים על מלחמת העצמאות של ישראל, או לומדים על המערכות של האימפריה הרומאית, או על המהפכה התעשייתית, המהפכה הצרפתית. כלומר, תהליכים של כמה שנים בודדות, שבתוכן קרו כל כך הרבה אירועים, כל כך הרבה אירועים נדחסו בתוך שנים בודדות, שהשפיעו על כל השאר האנושות, על כל שאר ההתפתחות, אילו לא היו את האירועים האלו. ודבר שלישי שאנחנו לומדים, זה משהו שהוא מאוד מורכב, בודדים לומדים אותו, או בכלל מבינים אותו, נקרא היסטוריוציזם, שזה מדע ההיסטוריה, שזו התמונה הכוללת, ומה היא באמת אומרת. אבל זה שמור לרמה יותר גבוהה של ידיעה וידע היסטורי. אלה 3 הדברים שהם נקראים היסטוריה בגדול. כלומר, יש עוד דברים קטנים, כמו היסטוריוגרפיה, אבל אלה 3 הגדולים. ומעבר לזה שהם מאוד מעניינים, נשאלת השאלה, למה לי, כאינדיבידואל, לדעת היסטוריה? בסדר, זה קרה. זה מאוד מעניין, ואני לא מתווכח על זה שזה קרה או לא קרה, ואם זה מעניין או לא. הסיפורים האלה, המלחמה הזאת, הגיבור ההוא, ההתפתחות הזאת, וואו, מעניין מאוד, אבל למה לי לדעת את זה? מה זה משנה לחיים שלי עכשיו? מה זה באמת משנה לחיים שלי מחר? אני לא מתכוון לחיים של מדינה שלמה. וזה אני מסכים. אבל אני כאינדיבידואל, מה זה משנה לי? מחר אני צריך ללכת לעבודה, יש לי את האתגר בעסק שלי, יש לי את האתגרים שלי ביום-יום. איך זה משנה? עכשיו, העניין הוא שזה כן משנה. זה כן משנה לאינדיבידואל. קודם כל, זה משנה לקבוצה. במיוחד אם זו קבוצה לאומית. כל לאום, כל עם, האחדות האידיאליסטית שלו, כלומר האחדות הסמלית, רעיונית של העם, מורכבת על בסיס העבר, התרבות של אותה קבוצה. כלומר, אנחנו בעם ישראל מאוחדים על מתחילת סיפורי האבות, סיפורי המלכים, הנביאים, סיפורי החשמונאים, סיפורי היהודים בגלות, בימי הביניים, והציונות והיום. אנחנו מאוחדים על ההיסטוריה שלנו. אבל זה, וכך גם לגבי קבוצות אחרות, להרבה מאוד עמים אירופיים, למרות שרוב העמים האירופיים נוצרו לפני 200 שנים, שזה משהו שלא הרבה יודעים. ומשל גם אצל האמריקאים, או אצל עמים באפריקה, ובמיוחד בעמים באסיה, שיש להם היסטוריה ענקית, והם מאחדים את עצמם סביב ההיסטוריה שלהם. אבל שוב נשאלת השאלה, זה נכון לגבי קבוצה, הכלל, אבל אני יוצא מן הכלל. למה לי לדעת היסטוריה? אז למה באמת האדם היחיד צריך לדעת היסטוריה? 3 סיבות. סיבה ראשונה היא השראה. כשאנחנו לומדים היסטוריה, אנחנו לומדים על כאלה גיבורים, כאלה אירועים, שזה נראה לנו לא נתפס. במובן מסוים זה, במיוחד כשבהתחלה לומדים את זה, כשפותחים את הספר הראשון בהיסטוריה, זה נראה כאילו אין יותר אנשים כאלה. איזה אנשים ענקיים חיו פעם.
איזה אירועים היו. ואם לומדים על אישים בודדים, ניתן דוגמה לא מוכרת. לא ג'ינגיס חאן, נניח תימור לנג, שהיה כובש טורקי מונגולי מהמאה ה-14. הוא מישהו שכבש את כל איראן של היום, את חורסן, שזו ארץ שכבר לא קיימת באזור אפגניסטן, חלקים מעיראק, סוריה וטורקיה של היום. והוא בן אדם שעלה לגדולה מרועה צאן, מלהיות רועה צאן, הוא עלה לגדולה הזאת. וזה נראה כאילו, וואו, אנשים שחיו פעם, אין יותר אנשים כאלה, אני לא יכול להגיע לרמה הזאת. וזה נותן איזו השראה מסוימת, השראה, לא מסוימת, השראה ענקית להצליח בכם. זה נותן דוגמאות ובאמת רצון להגיע לרמה גבוהה יותר. ונותן לנו דוגמה אישית וזה דרבון כלשהו. שאנחנו לומדים על האנשים האלה, במיוחד כשאנחנו לומדים על האנשים האלה בתוך טווח של זמן. רואים מה העולם היה לפניהם, הם והעולם אחריהם. זו סיבה ראשונה, ההשראה הזאת. סיבה שנייה היא פיתוח הדמיון שלנו. כשלומדים היסטוריה, ולומדים הרבה היסטוריה, כאן כבר 2-3 ספרים, או רואים איזה כמה תוכניות בערוץ ההיסטוריה, משהו בדמיון מתחיל לקרות. אנחנו מתחילים לחבר כל מיני קווים, זה משהו קצת מורכב, ורק מישהו שבאמת לומד היסטוריה יכול להבין את זה. מתחילים לחבר קווים של כל מה שהיה ויכול היה להיות. מתחילים לקבל איזו תמונה על העולם, ולפתח את החוש היצירתי שלנו. וזה משהו שהוא מאוד חשוב לנו כאדם בודד. והדבר השלישי זו חשיבה בהיסטוריה. עכשיו, חשיבה בהיסטוריה, כל מי ששואף להפוך להיות מדינאי, פוליטיקאי, מצביא, מישהו מאוד גדול ומאוד משפיע על העולם, צריך להבין מחשיבה היסטורית. עכשיו, העולם כבר קיים 5,700 שנים מאז שאלוהים ברא את העולם, ועד היום. וההיסטוריה הכתובה קיימת כבר 5,000 שנים. אנשים לפני 500 שנים היו תקועים, כמו שאנחנו תקועים בהיום, וקשה לנו אפילו לחשוב על עוד שנה או שנתיים, אבל קל לנו לזכור את כל החיים שהיו לנו אחורה. ככה גם לאנשים לפני 500 שנים, לפני 1,000 ולפני 1,500 שנים, לא יכלו לראות באמת את העולם קדימה. בודדים מהם, כמו גלילאו או קופרניקוס, או כמו יוהאן גוטנברג, הממציאים הגדולים, יכלו באמת לראות קדימה במה שהם עושים. החשיבה בהיסטוריה זה לא לדעת לחשוב על העבר, אלא לדעת לחשוב על העתיד מתוך העבר. ולסלול עולם שהוא יהיה שונה, לא בעוד כמה שנים מולדות, אלא בעוד 400 ו-500 שנים ועוד 1,000 שנים מהיום. אלה 3 הסיבות, השראה, דמיון וחשיבה בהיסטוריה, שבגללן טוב יהיה לנו, כאנשים בודדים, מעבר לקבוצה, כאנשים בודדים לדעת היסטוריה. והכי טוב, לא צריך ללכת לעשות תואר או להשקיע את כל החיים סביב זה, אלא פעם בחודש, חודשיים, לקרוא איזה ספר קצר, קטן בהיסטוריה, לראות יותר ערוץ ההיסטוריה, לראות סרטונים על היסטוריה, ולהתחיל להכניס את זה לתוכנו לראש.